היי, אני יובל גלבוע, אני פסנתרן ואומן יוצר. הכרתי את שחר בגיל 17, כתבתי והלחנתי שירים, ומאוד רציתי להופיע איתם, והבנתי שאני צריך להקליט משהו, סקיצה, כדי לשלוח למקומות שאני רוצה להופיע בהם. ואז הגעתי לשחר, עם שיר שקוראו לו אמא איתה. ועברנו עם השיר הזה המון. הגעתי איתו מאוד מאוד נסער, כאילו כתבתי את השיר הזה ממקום מאוד פנימי ואולי באמת נסער מדי. הייתי צריך למנן הרבה דברים וגם לדייק כל מיני דברים, גם הכתיבה וגם בהלחנה. שחר הוא מאוד אדם של אסתטיקה, כאילו מתייחס לאמנות שלו כמו אל עיצוב פנים ועיצוב חוץ ביחד. הצבעים, האווירה, העריכות, כאילו העולם דימויים שלי ושל שחר זה עולם דימויים מאוד מיוחד. אני כותב ומלחין את השירים שלי על פסנתר, והשיר הזה אם היית, אז הוא נולד משם. ותוך כדי שכתבתי אותו והלחנתי אותו, כבר יכולתי ממש לשמוע ולהרגיש הפקה יותר מלאה. כבר עוד כלים ועוד צלילים אלקטרונים, ומאוד מאוד מאוד סקרן אותי לעבוד על זה, על השיר הזה, באופן מלא, ולשמוע אותו. יצירה מלאה, שכיף להקשיב לה, לאיזה שיר כזה סינגל שאני גאה בו, שאני אהיה גאה בו. מאוד עזר לי בעבודה עם שחר, שהוא בניגוד להרבה מפיקים אחרים, הוא לא רק מפיק, הוא מנטור, הוא מייעץ, הוא קשוב, הוא סבלני ופתוח ורגיש מאוד, ולי אישית זה מאוד עזר ואפילו היה הכרחי. זאת אומרת, אני לא חושב שהייתי יכול לעבוד על השיר הזה רק באופן טכני ורק מוזיקה בלי הבן אדם שהוא. זה היה מאוד מוצלח.